911 טורבו החדשה היא, רשמית, רק מתיחת פנים. במבט ראשון נראה שזה המצב. השינויים החיצוניים קלים ובפנים ממש זניחים. אבל מתחת לאור כמעט הכל חדש. יש יחידת כוח חדשה. המנוע מגיע מה-997 האטמוספרית, עם צמד מקדשים כמובן, ומפיק 500 כוח סוס. המנוע משודח לתיבת ה-PDK של פורשה עם 7 הילוכים. התיבה החדשה משפרת את הביצועים ומאפשרת להגיע ל-200 תוך 11.4 שניות. כן, יותר מהר ממה שמשפחתית מגיעה ל-100. יש גם קיול מתלים חדש לחלוטין, קפיצים, מוטות מייצבים ואפילו מפה חדשה לבולמים האקטיביים. מערכת ההנאה הכפולה עדיין מבוססת על מצמד חשמלי, אבל זוכה למפה חדשה שדואגת לשילוב לינארי והדרגתי יותר של ההנאה הקדמית. תחת סעיף החדש לחלוטין אפשר לפגוש מערכת שנקראת PTV. פורשה טורק וקטורינג. היא משפרת את יכולת הפנייה בעזרת בלימת הגלגל האחורי פנימי. יש גם תושבות מנוע דינמיות, שדואגות לרסן טוב יותר את המסה מאחור. נשמע שולי, אבל חוסך 2 שניות ברינג. הצעה היא מכונית ספורט חדה ומדויקת יותר מקודמתה, ויעיד שיפור של 10 שניות ברינג. אבל גם בני תמותה יכולים לנהוג בה מהר, ממש מהר.